החברה הכי טובה שלך. היא תהיה לנו ישועה. איך אפשר לעלות על הדעת שתפילותינו בכל יום לבניין ירושלים יכוונו למקדש שעומד ליד מסגד אל-אקצא? המסגד הזה יפורק בידינו. קשורה לכאן. גם את לא הכי קשורה. יש פה יותר מדי סורגים ומאבטחים. להיות יהודיה, זו התקדשות שמחייבת אותך במקום הכי פרטי שלך. אני חושב שהמצאתי אותך.